שלום, שמי רן לוין, ואני בן 77, עם עבר עשיר בכל מיני עבודות מנהליות, והשכלתי אני מהנדס. אשתי, אורה, זיכרונה לברכה, חלתה בשנת 2005 במחלה הקרויה מחלת מניאר, שהתאפיינה בסחרחורות, ורטיגו והקאות, ובעיקר צפצופים עזים מהאוזניים, כפי שהיא תיארה את זה. הלכתי יחד איתה לרופא אוזניים או לרופאים אחרים, מתוך כוונה לפתור את הבעיה, אלא שלצערי, שלושה רופאי אוזניים שבדקו אותה, גם פרטיים וגם מקופות חולים, קבעו שהאוזן במצב תקין, ובעצם נשארנו עם הבעיה. לאחר שלמדתי את החומר וקראתי יותר, הבנתי גם שעל פי הספרות המקצועית, המחלה הזו, הקרויה מחלת מניאר, היא מחלה חשוכת מרפא. חיפשתי עוד עד שהגעתי לדוקטור זכריה שמש, שבהנהלתו אז היה מכון בשם שאינני זוכר היום, אבל עדיין זה היה מכון שהיה בהרצליה פיתוח. דוקטור שמש, זכריה שמש, בחן את כל התופעות בצורה יסודית מאוד, ושלח את אורה, רעייתי, לבדיקות דם מקיפות, כפי שלא עשתה מעולם. לאחר קבלת תוצאות הבדיקות, ניתח את התופעות בצורה אנליטית מאוד, ורקח לה כדורים, אשר לאחר מספר חודשים לא גדול, חודשיים, שלושה, היטיב את מצבה בהרבה, ולאחר חצי שנה בעצם נעלמו כל התופעות של סחרחורות, ורטיגו והקאות לחלוטין. וכך היה למשך השנתיים שלאחר מכן. כלומר, הייתה משוחררת לגמרי מאותן תופעות. לצערי ב-2007 חלתה בסרטן השד ונאלצה לקבל טיפול כימותרפי קשה. ושוב חזרו תופעות מחלת המניאר בצורה חזקה מאוד, והגענו שוב לקליניקה של דוקטור שמש. ובתוך זמן קצר, לאחר שלמד את הבעיה, שוב הפסיקו לגמרי התופעות. וכך חייתה מ-2007 ועד 2015 ללא כל תופעות הנוגעות למחלת מניאר. אני חושב שהגישה האנליטית והשכלתנית והמתמטית של דוקטור שמש מיוחדת במינה, ואני ממליץ לכל אדם, אישה, גבר, הסובלים מתופעות דומות, להגיע אליו למרפאה, כי הם לדעתי יקבלו מענה, ואני יודע שזה לא המקרה היחיד. עד כאן.